צריך עכשיו לתת לאילן דברי סיכום. אילן, בבקשה. כמו שנהוג בכל מסגרת דמוקרטית, אני רוצה לברך את זהב על ניצחונה משמעותי ומרשים מאוד. אני חושב שהמערכת הבחירות אפיינה את מרץ, אין במפלגה אחרת מערכת בחירות כזאת. כל אחד הציע אלטרנטיבה, זה גם היה תפקידי, במקרה הזה להציע אלטרנטיבה שפחות התקבלה, אני לא בטוח שהיא לא התקבלה בכלל, אבל פחות התקבלה. ואין שום ספק שממחר בבוקר צריך ללכת אל הקרב האמיתי ולהנגיש את מרץ על הרעיונות המאוד חשובים שלה. מרץ, מפלגת השמאל היחידה שהיא גם סוציאליסטית וגם דמוקרטית וגם שוחרת שלום וגם מצביעה על פתרון קונקרטי וגם תומכת בהפרדת דת ממדינה וגם מגדירה מחדש את היחסים בין חברה לסביבה. מארץ שדוגלת מצד אחד בהפסקת הכיבוש בארץ ישראל, אבל באותה נשימה בתחילת הכיבוש על מדינת ישראל מחדש. הדור הבא תפקידו יהיה לתקן את כל מה שקולקל במאה השנים הראשונות, ואת זה אנחנו רוצים להציב לפני אנשים. המסרים שלנו תמיד היו טובים. שליחותנו היום מתקבלת יותר מתמיד. לקח לאנשים הרבה מאוד זמן כדי להגיע אל אותם מסקנות שאנחנו דיברנו עליהן לפני 44 שנים, כשנחשבנו עוד לסכין בגב האומה. הרעיון המרכזי הוא איך אנחנו הופכים את מחאת הקיץ, שבו קם דור מדהים, שהוא גן עדן לכל שמאל, שיודע לתבוע את המגיע לו, הוא פעם ראשונה, מזה הרבה מאוד שנים, יש שיח מעמדי שבו שמאל נורמלי יכול לקום עליו. שמאל נורמלי שיוצק את תפיסתו החברתית לתוך תבדית תפיסתו המדינית, ואיננו מפריד בין הדברים הללו. הסינתזה בין הדברים והיכולת שלנו לטמוע אותם בלבבות של האנשים היא בעצם התפקיד של מרץ. אני איש תנועה, ישראלי ישן, היום יש ישראלים חדשים. אני תמיד חי באותה כתובת, באותו עיר, באותה אישה, באותו טלפון, עם אותם דעות. אף פעם לא הצטרפתי למחסנים של חלקי חילוף למפלגות כמו קדימה, נגיד, זה לא עניין אותי. אני חושב שיש עתיד מזהיר למרץ. אני רוצה לברך את זהבה. מבחינתי, אני אמשליך את שליחותי האידיאולוגית, כי אנחנו בסך הכל בני אדם שתפקידנו בחיים האלה הוא שניים. אחד זה להתמודד עבור עצמנו, והשני, אם יש לנו את היכולת, להתמודד גם קצת עבור אנשים אחרים. אני בהחלט מאמין שאנחנו צריכים להיות שמאל שאוהב גם את האנשים ולא רק את האנושות. שמאל שהוא לפעמים מספיק חלש כדי להרגיש יותר טוב את האנשים ומספיק חזק כדי לשנות את המציאות. אלה הם התכונות האמיתיות של מי שיכול להנהיג אנשים. אנחנו נוכל לעשות את הדברים הללו. אני נשאר חייל במערכה הזאת אף שהייתי רוצה תוצאה אחרת, אבל אתם יודעים, אני בחיים הפוליטיים שלי הרבה יותר פעמים הפסדתי מאשר ניצחתי, והתחושה היא יותר טובה כשמרוויחים, אני יודע. כשמנצחים זה יותר טוב. זה נאום סתם, אני לא הכנתי את הנאום הזה מראש, לא הכנתי גם נאום אחר. זה מה שכרגע בא, זה אבל חברים.